شلو ماريخ قبل برك سنة هنا ومارش دام ويخل بلوم خاوين ماشو مارش بروخة دي قول بابا دي زورة دي ما مش دي مرمس بجمورة ومر كتوب بكايسن وارخ باتخلا خوفر اللي يشمشخيس خوفر اللي روب بنبات كاكتو مرا روب بنبات وسا ايجل ايجل وورا تو اسمل شل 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 كويتي مخت كان ايه ده انا ما نسيت بروح انا سويت مخت ما ما كده نورا كان كي ما دام اوخل ولو مويد شبا مكدش بارخي لو مخمن افيل عمر بروح ابو لو مخمن شو مدمر יש לי אוכל, באמת יש לי אוכל, יש לי אוכל, קניתי מחנות, אז אני קניתי מחנות, כמו אוכל נתן לך. זה גם אלה הקורס טויב, זה לא טוב את זה, כמו כאן. גם צריך להכיר את האמת, שהכל בא ממעלה. אתה מצליח, אם זה בביזנס או איזה בלימה לדעתו, אלא בכל דבר. צריך לדעת מאיפה בא הכוח, היא הנועצת לנו כוח לעשות סחורל. יש רחיים, כל דבר של אייקב, על הפוסיק, ובחר טוב, כי יענו יש מקור יכול לעשות סחויל, אומר שמי שלא, לא, מי שלא מכה טובה, לקדוש ברוך הוא, בסוף הגיע לבית הזאת. אז מה זה קורס טובה? אדם אוכל משך היום. אדם, וגם כל התפילות, אדם מתפלל. צריך לדעת להכיר, טויבר, אדם מתעלם מכל זה, אדם קם בבוקר, כן, ברך זה שחר, הוא מתעלם, הוא ממל משם ברוכו, בלי לך מילה אחת, הוא מתעלם שהקדוש נתן לך חיות, תחזיר את הנשמה, שם שמה כמה אנשים, כמה אנשים לא קמים בבוקר, שם שמה, פתאום קיבל, תופס לגב, מתפטל מייסורים, לא יכול לזוז, אז לא יקב כפיפים, ברוך השם, קמתי, לא יקב כפיפים, מטר הסירים, יש לי מה ללבוש, יש לי מגבים, יש לי מה לאכול, אבל אדם לא מכיר טויבה, היא קופה טויבה. זה גוי לבית הזאת.